שלום לכולם, אני סגי, ואנחנו מפתרת הקופסה נעשה סקירה לאוזניות P9, שלאוזניות בעצם חיקוי של ה-AirPods Max, חיקוי יחסית זול, אבל הוא אמור להיות יחסית טוב, לפחות זה מה שאני מקווה, וגם יש עליו הגרלה, אחד מכם יכול לזכות בו, אז כל הפרטים בסרטון, אז יאללה, בואו נתחיל. אז את האוזניות, ההעתק של ה-AirPods Max, הזמנתי מהאליקספרס, עלו לי 80 שקלים והגיעו תוך שבועיים. בואו נפתח את הקופסה, נראה אותם, נראה גם כמה הן דומות למקוריות, ואחרי זה גם נעבור על המפרט שלהן. זה לאוזניות שלנו, את האמת הן נראות טוב, מרגישות זולות, הפלסטיק מרגיש כאילו כמו פלסטיק לא הכי איכותי, יש שם פה את כל הכפתורים, פה יש לנו אפשרות אפילו לשים כרטיס זיכרון, חיבור של האוזניות, חיבור של שקע טעינה, וזה הכל, הכריות מרגישות בסדר, לא הכי איכותיות, זה בטח לא יהיה נוח לאור זמן, פה זה טיפה שונה מהמקוריות, אבל אם אתם מסתכלים מרחוק, אז אפשר להתבלבל, כי כן, הן קצת דומות למקוריות, לא הכי, אבל מרחוק זה נראה דומה, לפחות פה, בואו נפתח, כן, זה נפתח פה, ונסגר, יפה, בואו נראה, אוקיי, אז זה נפתח ונסגר, יפה, בואו נראה מה יש לנו פה בסיסית הזאת, יש לנו את הקבל טעינה של מיקרו-USB, ויש לנו קבל אוקס אפילו קיבלנו, יפה, ויש לנו פה כל מיני הוראות כאלה, בואו נראה אם זה רק בסינית, לא, יש גם באנגלית, יפה. טוב, אז אחרי שראינו את האוזניות, בואו נעבור למפרט שלהם, נתחיל מזה שחוץ מהצבע השחור הזה, יש אותם גם בצבע כחול, צבע לבן, או צבע אדום, או צבע ירוק. יש לאוזניות האלה בלוטוס 5.0, יש לנו טכנולוגיה של הפחתת רעשי רקע, יש לנו את סירי כעוזרת האישית שלנו, יש לנו גם שליטה על ידי הכפתורים כמו שאתם רואים פה, זה לא על ידי הקטר כמו שבמקוריות, יש לנו פה כפתורים, אין מה לעשות, הגיוני, 80 שקלים. לפי מה שרשום, האוזניות אמורות להיות נוחות, אבל זה לא נראה ככה. אמור להיות להם גם מיקרופון איכותי לשיחות, הסוללה אמורה להספיק ל-4 שעות של מוזיקה, וזה כל מה שהיה רשום עליהם, מזכיר שאין הרבה פרטים עליהם ואני גם מאוד סקפטי לגבי האיכות שלהם, אבל אולי הם יפתיעו לטובה, לכו תדעו. אז בואו נעבור לסקירה ונגלה לכם באמת. אז אחרי שימוש של חודש באוזניות חיקוי של ה-AirPods Max, זה מה שאני חושב עליהם. נתחיל בעקב אכילס של האוזניות האלה, וזה הייצוב ואיכות בנייה שלהם. האוזניות מרגישות מאוד זולות, מרגישות ממש כמו צעצוע. זה מרגיש שאם תעקמו אותם, או אם הם יפלו לכם, אז הם ישברו, ובגלל זה גם הם לא ממש נוחות על הראש, ואי אפשר להשתמש בהם יותר משעה רצוף. ונעבור לבלוטוס של האוזניות. הבלוטוס פה טוב, מתחבר מהר, אין לנו ניתוקים או רעשים, וגם אין דיליי בין הסאונד לתמונה בצפייה בסרטונים. אז ככה מתבצע החיבור הראשוני שלהם לבלוטוס. אתם פשוט נכנסים לבלוטוס של הטלפון, ובאוזניות עצמם אתם פשוט מדליקים לחיצה ארוכה על הכפתור הדלקה, וכמו שאתם רואים זה נדלק, יש לנו את החיבור של הבלוטוס, את האור של הבלוטוס, ואתם עושים סרוק בבלוטוס של הטלפון, והנה הם P9, לוחצים על זה, שיוך, ומחובר, 90% סוללה, גם יש לנו קול שאומר לנו The Bluetooth Connected וכל מיני כאלה, שיחות, שמע, ופשוט כדי לנתק אותם אתם פשוט לוחצים על הלחצן של הכיבוי ונחבא, יש גם צליל שזה נחבא ואתם רואים זה התנתק ישר. בואו נראה כמה זמן לוקח להם בחיבור היום משני, היום יומיומי. אז פשוט לחיצה על ההדלקה, כמו ששמעתם זה נדלק, ובואו נראה כמה אני אקח להם להתחבר. הנה, התחבר ישר, אז הבלוטוס פה מתחבר לא רע וגם הוא באמת יציב. השליטה על האוזניות מתבצעת על ידי הכפתורים האלה והיא עובדת בסדר, אבל הכפתורים מרגישים מאוד זולים ולא נעימים, וגם אין לנו פה שליטה על ידי הקטר כמו במקוריות, כמובן שגם אין לנו את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שאנחנו מזיעים את האוזניות מהאוזניים, וגם אין לנו סינון רעשים אקטיבי או מצב סביבה. ונעבור לדיבורית של האוזניות, הדיבורית פה לא משהו, היא די חלשה ובקושי ישמעו אתכם וגם אתם תשמעו יחסית חלש, הכנתי לכם גם הדגמה שתוכלו להתרשם איך זה נשמע בדיוק, אז בואו נעבור להדגמה. אז עכשיו אתם שומעים אותי מהדיבורית של האוזניות של ה-P9, החיקוי של ה-AirPods Max, ככה זה נשמע בסביבה שקטה, בבית אין פה שום רעש מסביב, ככה זה נשמע שאתם תדברו בסביבה שקטה, בדיבורית, ועכשיו אני נעבור להדגמה עם טיפה סביבה רועשת, ונראה איך זה נשמע עם סביבה רועשת. ועכשיו אתם שומעים אותי בדיבורית של ה-P9, עם טיפה מוזיקה מאחורה, עם רעשי רקע, ככה זה בעצם יישמע אם אתם תדברו בחוץ ובכביש, אם תהיה רעש של אנשים, רעש של מכוניות, ככה זה יישמע בערך. אז איך נשמע את הדיבורית לדעתכם? תגידו לי. ואחרי שדיברנו על הרבה דברים לא טובים באוזניות האלה, נעבור לכמה דברים חיוביים. הדבר הראשון זה הסוללה שלהם, הסוללה שלהם ממש טובה, הספיקה לי ל-20 שעות של מוזיקה, לפני שאתה צריך לחבר אותם למתן. טעינה מתבצעת על ידי כבל מייקרו-USB ולוקחת כשעתיים וחצי, ונעבור לאיכות הסאונד שלהם במוזיקה, שאת האמת היא די מפתיעה. שוב, זה לא האיכות הכי טובה שיש, הבאסים בקושי מורגשים, וגם כשמרגישים אותם זה ממש לא נעימים וצורמים.
אבל יש טווח ויש עומק בסאונד, טווח דינמי, אפילו יש גם פרטים והפרדה, וגם העוצמה שלהם מאוד חזקה, אז ככה שהסאונד פה הוא לא רע, במיוחד בהתחשב בהכיר ובשאר הדברים הרעים שאמרתי לאוזניות אלה, אז הסאונד פה הוא יחסית מפתיע, שוב, זה לא הסאונד הכי טוב שתשמעו, תמצאו, אבל יחסית בכל מה יתחשב בהכל, הסאונד פה הוא לא רע. לסיכום, האוזניות P9, החיקוש של AirPods Max, הן אוזניות די פשוטות ודי זולות, האיכות בנייה שלהן מאוד גרועה, זה מרגיש ממש כמו פלסטיק זול, כמו צעצוע, וגם את האמת, הזמנתי, אתם רואים, זה צבע אחר, הזמנתי את אלה ראשונות והן הגיעו טיפה עקומות, אז ביקשתי החזר, אז הם שלחו לי את אלה חדשות, אז ככה שאיכות בנייה שלהם הוא כמו צעצוע, באמת פשוט צעצוע, חבל שזה ככה, כי יש להם כמה דברים טובים, הבלוטות שלהם טוב, הסוללה טובה, וגם האיכות של הסאונד של המוזיקה הוא לא רע, אז ככה שהאוזניות האלה הן די אכזבה מבחינתי, אבל הגיוני כי הן עולות ממש זול. מה שכן, בקרוב אני הולך לעשות סקירה על AirPods Max יקרות, חיקוי AirPods Max יקרות, ובינתיים הרושם מהם פשוט מעולה, אז אתם אסור לכם לפספס את זה, כי הם פשוט נראה אחד האוזניות הכי טובות שיצא לי לבדוק עד היום, וכמובן שהן לא עולות כמו AirPods Max, עולות הרבה הרבה פחות, אבל עדיין הן יחסית חיקוי יקר, כי אלה פחות מ-100 שקלים, אבל כמו שאתם אומרים, שאתם משנים כל כך קצת, אז אתם מקבלים את האיכות הפלסטיק הזולה הזאתי, אז אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו את הסקירה על AirPods Max החיקוי הטוב, כי אתם לא רוצים לפספס את זה, תאמינו לי. ועכשיו לגבי ההגרלה. אז מי שיזכה בהגרלה יזכה בשתיהם, אני אתן לכם את שתיהם, כי אלה עובדות, פשוט הן טיפה עקומות בו בצד, אבל שתיהם עובדות, אז יש לכם גם כחול וגם שחור, תקבלו את שתיהם. אז כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לזכות בהם זה לייק לסרטון, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ואחרי שעשיתם את כל זה, לתת תגובה, כל תגובה שאתם רוצים, לא משנה מה, כמובן תגובה בסרטון הזה, ואתם נכנסים להגרלה. אני אכריז על הזוכה ברביעי לרביעי, ככה שזה יהיה תאריך יפה, וכמובן שנרשום לכם פה את הכל, וגם אני אעלה את הסרטון של ההגרלה בקבוצה שלנו בפייסבוק, אז אל תשכחו גם לעקוב שם, וזהו, אני אראה אתכם בסרטון הבא, שיהיה לכם יום קסום ורק טוב. ביי!